לפי יהדות, כמה נשים מותר להתחתן? לפי היהדות מותר, אין הגבלה, אבל יש חרם שהוא לפני, נראה לי, 1,000 שנה או פחות, של רבנו גרשום, שהוא ראה שזה לא הולך. אתה יודע למה אמרו שעשו חרם? כי היו עם זה בעיות, כי גם זה צריך מבחינת לפרנס, וגם היו עם זה כל מיני בעיות, ואז נהיה חרם, וקיבלו את זה כולם, שלא לוקחים יותר משתי נשים. יש עדות שבחוץ לארץ, התימנים למשל, כן לקחו שתי נשים, אבל כבר זה, כבר זה לא קיים. פה בישראל? בישראל לא, אצל היהודים. אוקיי. אצל הערבים זה כן, יש. לפי כמה נשים מותר לבעל לגבר להתחתן? אחד ודאי שכן, כך לפי חוק במדינת ישראל וגם לפי לא, לפי יהדות. לפי הלכה. לפי הלכה אחד. אחד? אחד, כן. ואישה, כמה בעלים? אחד. כמה אחד? כמה נשים מותר להתחתן ביהדות? כמה שאתה רוצה. כן? למה לא עושים? מה? למה לא עושים? כי יש חרם דרבנו גרשום זה נקרא, היה אחד רב רבנו גרשום לפני 1,000 שנה הוא היה חי והוא עשה חרם שהתחתנו רק עם אישה אחת. למה? לא עבר 1,000 שנה מאז שהוא עשה חרם ב-1,000 שנה? מי אמר שהוא עשה חרם ב-1,000 שנה? כתוב לא. אני יודע שהוא עשה חרם בתמיד והחרם עדיין קיים. אוקיי. יש קבוצות שעדיין עושים? מה? של יהודים שמתחתנים עם יותר מאחד? לא, לא משהו אני מכיר, לא שמעתי. אוקיי, את יודעת, לפי ההלכה, כמה נשים מותר להתחתן, גבר יכול להתחתן? את יודעת? רק אחד. אוקיי, יש משהו, exceptions? האמת שאני לא יודעת. אוקיי. נראה לי שרק אחד. רק אחד? אוקיי. לפי ההלכה? לפי ההלכה. כמה אפשר להתחתן? לא יודע, אבל יש... אבל אברהם... כן, אבל זה היה תקופה אחרת, זה היה לפני, עכשיו. עכשיו זה משהו אחר, זה לא כמו שהיה. אוקיי. מה אתה חושב? מבחינת הדת. אבל מה אמרת רגע, מה אמרת על ההלכה? מותר? לפי ההלכה, שאישה לא מביאה ילד 10 שנים, אז הגבר יכול להתחתן עם עוד אישה שתוכל להביא לו ילדים. הוא חייב להתגרש קודם? לא, גם לא להתגרש, להביא עוד אישה אפשר. אוקיי, זה עם כל עדה? הדתיים במיוחד. לא, אבל אצל התימנים הם פעם היו עושים דברים האלה. לא יודע, אצל הדתיים במיוחד. במיוחד הדתיים, לא... החילונים מתגרשים, אני יודעת, עוזבים, לא יודעת מה, אבל הדתיים... משאירים את האישה ויכולים, וגם האישה כאילו נותנת מחשה. כמו מוסלמים, קיצור. לפי ההלכה, כמה נשים, נשות? נשים. כמה נשים מותר? לבעל. לפי ההלכה האמיתית, ההלכה המתירה בעצם התחתן עם כמה נשים, אין בעיה. יש גבול? אפשר 1,000? לא, כתוב בתורה לא ירבה לו נשים. כתוב על המלכים, על בן אדם פרטי, אני לא זוכר בדיוק, נראה לי שאין הגבלה. אבל יש אחד הראשונים שקראו לו רבנו גרשום, הוא אסר להתחתן יותר מאישה אחת, והטעם זה כמובן מובן, כי לא רצה שיעשה כל מיני בעיות בתוך המשפחה, הוא רצה להפסיק עם הדבר הזה, אז הוא עשה, זה נקרא חרם דרבנו גרשום. ומאז בעצם אסור, אנחנו לא מתחתנים עם כמה נשים, רק עם אישה אחת. להפך, מותר לאישה להתחתן עם כמה בעלים? לאישה אחת אסור. למה לא? לאישה אחת אסור. כן, למה לא? זה לא שוויוני. זה לא שוויוני, נכון. בסדר, אבל למה? לאישה אחת אסור להתחתן יותר בגלל שאישה אחת, ברגע שהיא התחתנה עם גבר אחד, היא כבר נשואה, ואם היא הולכת עם עוד גבר, אז זה נקרא זימה, והיא נקראת אשת איש. ואסור לה יותר להתחתן עם עוד גבר. את שומרת, את דתייה. לפי דעתך, את יודעת כמה נשות מותר לבן אדם יהודי להתחתן איתי? מה זאת אומרת כמה נשות? מכל בן אדם יהודי צריך להתחתן עם אישה יהודייה. לא, אבל כמה? כמה מותר? אחת. אחת? כן, אנחנו לא ב... אבל פעם היה, אברהם היה כמה. פעם, לפני 140, לפני 140 שנה.
מה היה לפני 140 שנה? אני לא נולדתי אז, אני לא יודעת, אבל לפי הסיפורים, כן, היה אפשר להתחתן עם שתי נשים, היום לא. היום רק עם אחת. את יודעת, או בעלך יודע, מתי זה נגמר, כאילו של שני נשים? אני לא יודעת. מתי זה הפסיק? הוא לא רוצה להגיד? אתה יודע מתי הפסיק ל... לא שומע. מתי נתן את העולם? מה? מתי שבורא עולם נתן את העולם? לא, אבל פעם היה מותר. פעם היה על ארבע, עכשיו גם על ארבע, אבל אין, ינוב זה או סתם זה, רגע על אחד. אוקיי. אחד גם מיותר, תגיד פעמיים, אחד גם מיותר, אתה אומר תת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 
נשים? אז אצלנו, במסגרת הנישואים שלנו, זה כל גבר זה אישה אחת. אחת. אוקיי, למה זה ככה? פעם זה עם אברהם אבינו, עם... אז אני, מה שאני יודעת, שיש לפני אולי 100 שנה, היה איזשהו רב שקראו לו הרב גרשון, והוא עשה חרם. היות וכנראה שהיו בעיות ונוצרו מזה דברים שהיה צורך לעשות איזשהו שינוי בזה, אז הוא עשה חרם, קוראו לזה חרם דרבנו גרשום, וכל גבר יכול להתחתן עם אישה אחת. אוקיי. וזה מצוין, יש לי. אוקיי, זה היה שאלה הבא. נכון. אני חושבת שהוא מבסוט. אוקיי, לפני זה היו גברים שהתחתנו עם יותר מאחת? בעבר בוודאי. going back, כאילו... כמו שאמרת, אברהם, יצחק, ויעקב. אוקיי. אבל יש קהילות היום שעושים את זה? לי לא ידוע. בטוח לא במסגרת של ה... רק שנייה, במסגרת שלי, הקרובה שלי, בוודאי שלא, וגם לא הרחוקה, לא ידוע לי. If you want me to ask more questions to Israelis and Palestinians, I need to be able to get to Israelis and Palestinians, and the way to do that is for you to contribute to the project, to pay my translator to get to Hebron and Bethlehem and Haifa and Beersheba. Please consider contributing to the project. It's the only way I can do this. Thank you.